קשה לתאר התרגשות. תשאלו כל מי שאי פעם מתרגש באמת. אבל היום? היום זו התרגשות מסוג אחר. כזו שחווים רק פעם אחת בחיים. היום אני אספר לאבא שהחלום שלי התגשם. אבא, ספר התורה שזכיתי בו, בהגרלת יד לאחים, אני מקדיש אותו לעילוי נשמתך. פעילי יד לאחים פועלים במסירות נפש בחילוץ נשים וילדים מתוככי הכפרים הערביים. הצטרפו עכשיו להגרלת ספר התורה של יד לאחים ותוכלו להתרגש גם אתם עם ספר תורה משלכם או לעילוי נשמת יקירכם. יד לאחים לא מוותרים על אף יהודי.